אהלן ג'מאה, מה העניינים? הכל בסדר? תשמעו, שלושה כלבים נפגשים אצל הווטרינר, פינצ'ר, פודל וכלב דני ענק. הפינצ'ר שואל את הפודל, מה אתה עושה פה? הפודל אומר לו, אני כבר זקן, בן 17 שנה, הולך בבית, נכנס בעציצים, נכנס בקירות, כבר לא רואה מכלום. אז בעל הבית שלי הביא אותי לפה להרדים אותי. אז הפודל שואל את הפינצ'ר, ואתה מה? אני גם כן רק נובח, רק צועק כבר, אני גם כן מבוגר. לפני שבוע נשכתי איזה ילדה בשכונה, הורדתי לה את האוזן, אז בעל הבית שלי הביא אותי לפה להרדים אותי. אומר להם הדני, וואלה, תשמעו את הסיפור שלי, אתם לא תאמינו. אני, יש לי בעלת בית, וואחד כוסית, כל היום מסתובבת לי ערומה בבית. אתמול בבוקר היא התכופפה, לא יכלתי, באתי אליה מאחורה, נתתי לה אחד חזק. אז הפינצ'ר אומר לו, אז הביאו אותך לפה להרדים אותך? אמרו להם, מה פתאום להרדים אותי? הביאו אותי פה לקצת את הציפורניים. גלגול הבא, אני רוצה להיות כלב דני לעד העולם. יאללה, שיהיה רק בשמחות.